שלום, אני שלמה, הגעתי לפה מיוחד מבני ברק כדי לעשות מדרסים. היה לי כאבי ברכיים מאוד חזקים. אריאל המליץ לי על המדרס הזה, עשה לי מדרס מעולה, קיבלתי שירות מעולה, עזר לי מאוד, אני הולך כמו שצריך. ועכשיו אחרי כמה חודשים באתי, הוא חיזק לי עוד פעם, נתן לי שירות, הגביה לי את המדרס כמו שצריך, ואני מאוד מאוד מרוצה. תודה רבה.